אני נמצאת עכשיו בטיול באיסלנד, וברגע זה ממש אני נמצאת בפארק סקפטפל, שזה הפארק עם הקרחון הכי גדול בעולם. בדיוק לפני שיצאתי לטיול, הילדים הפרטיים שלי שאלו אותי, אמא, עשית טעויות פיננסיות בחיים שלך? אז בוודאי שעשיתי טעויות פיננסיות בחיים שלי, אבל הטעות הגדולה ביותר היא שאני למעשה לא התחלתי כבר מגיל צעיר לחסוך ולהשקיע. התחלתי לדעתי די מאוחר בגיל 40, ולכן תכלס יצאתי לחופש כלכלי בערך 10 שנים לאחר מכן, ואני חושבת על זה שאם הייתי באמת מתחילה מגיל צעיר, אז הייתי מגיעה לחופש כלכלי בגיל גם כן הרבה יותר צעיר. הייתי יכולה לטייל כבר מגיל מוקדם בכל מיני מקומות מטריפים בעולם ולעשות חיים משוגעים. ופשוט מה שאני רוצה להגיד זה, חבר'ה, תתחילו לחסוך ולהשקיע כמה שיותר מהר, בגיל כמה שיותר צעיר, ואף פעם לא מאוחר מדי.